ויאמר אדוני אל משה, אמור אל הכהנים בני אהרון, ואמרת עליהם, לנפש לא יתמע בעמיו, כי אם לשארו הקרוב אליו, לאמו ולאביו, ולבנו ולביתו ולאחיו, ולאחותו הבתולה הקרובה אליו, אשר לא הייתה לאיש, לא יתמע, לא יתמע בעל בעמיו להחלו. לא יקרחו קרחה בראשם, ופאת זקנם לא יגלחו, ובבשרם לא יסרטו סרטת. קדושים יהיו לאלוהיהם, ולא יחללו שם אלוהיהם, כי את אישי אדוני לחם אלוהיהם, הם מקריבים והיו קודש. אישה זונה וחללה לא ייקחו, ואישה גרושה מאישה לא ייקחו, כי קדוש הוא לאלוהיו, וקידשתו, כי את לחם אלוהיך הוא מקריב, קדוש יהיה לך, כי קדוש אני אדוני מקדישכם. ובת איש כהן, כי תחל לזנות את אביה, היא מחללת באש תשרף. והכהן הגדול מאחיו, אשר יוצק על ראשו שמן המשחה ומילא את ידו, ללבוש את הבגדים, את ראשו לא יפרע, ובגדיו לא יפרום, ועל כל נפשות מת לא יבוא, לאביו ולאמו לא יתמע. ומן המקדש לא יצא ולא יחלל את מקדש אלוהיו, כי נזר שמן משחת אלוהיו עליו, אני אדוני. והוא אישה בבתוליה ייקח, אלמנה וגרושה וחללה זונה, את אלה לא ייקח, כי אם בתולה מעמיו ייקח אישה, ולא יחלל זרעו בעמיו, כי אני אדוני מקדשו.